Listen to this leaked video from 2001 where Netanyahu is already mapping out today's massacre. קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מנצח. כרגע המחיר לא כבד מנצח. על התקפה רבת היקף, המערבות הפלסטינית. את המפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב, וצחוק, ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם. רגע, אבל אז השופע מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הם אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יכניעו. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש עליה, נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמונה כזו, ואנחנו אומרים מה נעשה עם הממשל ההוא היה פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קריטה, לא פחדתי להתאבד עם אותו.